בתימן נעבור הגברים והנשים לרקוד ולשיר. הריקוד מורכב מכמה צעדים משתנים המשלבים יחד את הריקוד התימני. צעדי ריקוד אלה נקראים הצעד התימני. הצעד הפשוט, הבסיסי, זה 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. בואו ננסה שלוש. צעד שהוא השתכלל זה 1, 2, 3 לצעד תימני. 1, 2, 3 לצעד תימני. יש מספר סגנונות לצעד התימני, וכל סגנון קשור לסוג וקצב המוסיקה, וכן לאזור בו היו מתגוררים. ישנו הצעד התימני הקלאסי, המשלב שני צעדים רודפים, ואחר כך רגל לפנים ולאחור. אחת אחת לצעד תימני, קפוץ. אחת אחת לצעד תימני, קפוץ. יש את הדסה, שזה צעד יותר איטי, יש את הריקוד החבני, ועוד מספר סגנונות. כיום אנו רואים שהצעד התימני השתלב היטב בין הרוקדים בארץ, והוא נלמד גם בריקודי עם הקיימים ברחבי הארץ, ורוקדים אותו לצלילי מוזיקה ישראלית. כך השתלב הצעד התימני בריקודי העם הישראלי. גם בחתונות וחינות תימניות אפשר לראות את האורחים כשהם מרקדים לצלילי המוזיקה בצעד תימני. הריקוד התימני היה משלב שפת גוף, מעין דו שיח בין הרוקדים. התימנים, כמו אהבתם לשירה, כך אהבתם גם לריקוד. כדי לשמח את חייהם, נוהגים הם בכל הזדמנות לשיר ולרקוד יחדיו. למרות התנאים הקשים ששררו בארץ, עת הגיעו התימנים לכאן, הם לא הפסיקו לשיר ולרקוד בכל הזדמנות, וזאת לצלילי ניגון הפח. לקראת סוף הפסח, היו אנשים נוהגות להיפגש יחדיו, לשיר ולרקוד בערב משלהם. ריקוד זה נקרא הדחננה.